אלי לוי, דובר משטרת ישראל, בוא תאר לנו את ה... רק עם הראש לשם, בדיוק. את הזירה ואת מה שקרה כאן הבוקר. אנחנו מדברים על פיגוע ירי, פיגוע קשה, שלושה מחבלים מגיעים פה למחסום מאחורינו, פותחים בירי, פוצעים שבעה בני אדם. תגובה מהירה גם של המאבטחים כאן במחסום, יחד עם כוח משטרה וחיילים, מנטרלים שלושה מחבלים, כמו שאתם יכולים לראות כאן מאחוריי, מפקד מחוז ירושלים, ניצב דורון תורג'מן, עורך כרגע דיון בשטח, הערכת מצב. אנחנו כרגע בסריקות גם מהאוויר, כמו שאתם שומעים כאן מעלינו, וגם בשטח, מחשש שיש מחבלים נוספים בזירה. נכון שהעיניים והלב של כולנו במדינת ישראל ובכלל בעולם, בלחימה בעזה, בדאגה לחיילים שם ובלחימה בדרום לבנון, ומצד שני צריך לומר, יש עשרות התראות לפיגועים בתוך שטח ישראל מדי יום, כמו שאנחנו רואים פה כרגע. אנחנו דורשים מהציבור, אנא מכם, תפנו מיד למוקד 100 של המשטרה, שאתם רואים חפץ חשוד או אדם חשוד. במקרה הזה תגובה מהירה, צריך לומר, של כוחות האבטחה והביטחון פה. שוטרים שלנו פרוסים בכל רחבי הארץ, יש הרבה מאוד התראות. כרגע, מפקד מחוז ירושלים, כמו שאמרתי, עורך פה דיון מיוחד בשטח כדי להבין איך להמשיך ולטפל באירוע הזה. פיגוע קשה, שלושה מחבלים נוטרלו תוך זמן קצר, ואנחנו כרגע בחקירה. גם מפכ"ל המשטרה, רב ניצב יעקב שבתאי, ממש בעוד דקה אחת או שתיים יגיע לכאן, תוך כדי שיקבל סקירה במקום ונוציא אותו את החקירה.